או למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, נכון? דיברנו שבעצם המהות של מכות מצרים לפי הפסוק השני, כמו שראינו בסוף הפסוק, וידעתם כי אני השם. אבל היה פסוק אחד קודם, פסוק לפני מדבר למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. כביכול, כמו שדיברנו, שתי פסוקים, כל אחד נותן סיבה אחרת למדוע ניתנו מכות מצרים. למען זו סיבה ראשונה, ולמען זו סיבה שנייה. אנחנו כרגע נעסוק בעצם בסיבה הראשונה. כלל בידינו, אנחנו עוסקים בחינוך. אחד מהדברים שאנחנו לוקחים הרבה מהתורה, זה בעצם את החינוך. התורה באה לחנך את האדם, בוודאי ובוודאי כאשר אנחנו מדברים על עם ישראל בתקופת 40 השנה, הקדוש ברוך הוא מחנך את עם ישראל. אנחנו צריכים ללמוד, לקחת מכל המעשים, מכל הפעולות שקורים לעם ישראל במדבר, וזה לא יהיה משנה אם זה היה מסע ומריבה, או אם זה יהיה פרשת המן, ואם זה יהיה רפידים, כל אחד מהמקומות, בסופו של דבר זה הדרכה עבורנו, איך אנחנו צריכים לחנך את עצמנו לתורה ולמצוות. וגם פה בעצם התורה באה ומחנכת אותנו לאיך אנחנו צריכים להתייחס. כלל בידינו בחינוך. אם אדם, ילד, עושה הפרעה בשיעור או כל דבר אחר, בצורה כזאת שבעצם אני רוצה להעניש אותו, או לא תלמיד שלי בכיתה, אלא את הילד שלי, או כל פעולה אחרת, חייבת להיות קשר בין העונש, נכון? לבין המעשה. כי אם הילד הפריע בשיעור, ואני אתן לו עכשיו עונש, טוב, אז עכשיו העונש שלך הוא שאתה לא תוכל להרתיק. מה תהיה הצעקה האוטומטית שהילד ישאל? מה הקשר? בדיוק, מה הקשר? כזה בצורה, אבל עם כל הלב. מה הקשר? כאילו, מאיפה, מה אתה רוצה? תתן לי עונש שקשור למה שעשיתי, אבל זאת אומרת, זה בצורה הכי פשוטה שלנו, שברור שצריך להיות קשר. אנחנו מחונכים ככה שזה כבר טבעי לנו, אבל לא בהכרח שזה טבעי. גם כאשר הקדוש ברוך הוא מעניש את האדם, תמיד חייבת להיות זיקה, הקשר, בין הפעולה שהאדם עשה לבין העונש שהשם ייתן לאותו אדם. וזה נקרא מידה כנגד מידה. בסדר? דהיינו, מה שאתה עושה, בסופו של דבר, בזה אתה תקבל את העונש. איפה אנחנו רואים את הדבר הזה? פרעה, כאשר היה גזירת השעבוד, ואז הוא מחליט שלא מספיק לו רק השעבוד, הוא רוצה לעשות יותר מזה. מה הגזירה שהוא מחליט? כל הבן הילוד, מצוין, היאורה תשליכו. אומרים חז"ל במדרש, למה פרעה החליט דווקא היאורה תשליכו? זרוק אותם לאש, זרוק אותם לפה, למה היאורה? מי שמכירה? זה רש"י? אז רש"י שם במקום, בתחילת חומש שמות, אומר, אמר אלוקיהם של זה, התחייב שהוא לא יביא מבול לעולם. בסדר? ולכן בואו ונשמיד אותם על ידי מים. זאת אומרת, מה הם הבינו? מה המצרים באו ואמרו כאן? בואו נסתכל שנייה אחת בעומק של המשפט הזה. הם מבינים, הקדוש ברוך הוא סינדל את עצמו, הגביל את עצמו, שהוא לא יוכל להעניש אותנו במבול, כי הוא התחייב שהוא לא יביא מבול לעולם. אומר שם רש"י, ממשיך את ההמשך של המדרש, אבל לא ידעו, אינו מביא מבול לעולם, אבל מביא מבול לאומה אחת. בסדר? זה המשך של המדרש. אבל בעצם האמירה היא, אני אעניש בצורה שאתה עשית את העבירה. בסדר? זה בעצם הפועל. אגב, מה היה בסוף עם המצרים? הם טבעו בים.
הם טבעו בים. מה הפעולה שהם עשו? הטביעו בים. זאת אומרת, תראו עד כמה הקדוש ברוך הוא מדקדק כאשר הוא עושה את העונש. הוא אפילו לא עשה להם מבול שהם, לא, אתם לקחתם תינוקות וזרקתם אותם במים, אין בעיה. אתם תיקחו את עצמכם ואתם תזרקו את עצמכם במים, אבל זה לא הגיוני שנעשה את זה מבחירה. אין בעיה, אז יהיה פה עכשיו יבשה, אתם תיכנסו לתוך המים, אבל אתם תחשבו שזה רק יבשה, ואיך שזה תיכנסו, המים יחזרו להיות ים, כמו שהם היו מלכתחילה, ואני אשליך אתכם לתוך הים. וזה פשוט מדהים לראות את מעשה השם בעולם. איך הקדוש ברוך הוא מגלגל ועושה שבמה שהאדם עושה את העבירה, בזה הוא נידון. זה נקרא מידתו אמת. מה החיסרון שאנחנו כבשר ודם, החיסרון שלנו כבשר ודם, שאנחנו לא יכולים אף פעם להגיע למדרגה הזאת. זאת אומרת, מי יכול לדון דין אמת לאמיתו? לא, בסדר, ודאי, הקדוש ברוך הוא כן, אבל אני שואל, מה אני צריך כדי שיהיה לי את הכלים לדון דין אמת לאמיתו? להיות ניטרלים? לא, בסדר, אני ניטרלי, אבל איזה כלים אני צריך שיהיה לי? כאילו, בן אדם ישר ותכונות? לא, כלים. מה אני צריך כדי שאני אוכל לדון עכשיו פה דין אמת לאמיתו? למדוד את השווי, כאילו, את הערך של המעשים ושל העונש. נכון. מה הערך של המעשים? אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אנחנו לא יכולים בדיוק למדוד במדויק מה... למה את לא יכולה למדוד במדויק? לא, את צודקת, אני שואל... אנחנו לא יודעים מה מכוון למעלה. לא, כלפי אדם. אני לא יודעת מה הכמות, כאילו, אם זה עונש קשה מדי, אם זה עונש קל מדי, אם זה בדיוק העונש שמגיע, אני לא יודעת. אז דבר ראשון, אני לא יודע מה הבן אדם שמולי יכול לסבול. זה אחד. מה קודם לזה אפילו? יש לי שני אנשים, שניהם ביצעו מעשה רצח. האם בהכרח זה אותה עבירה? לא. למה לא? כי יכול להיות שאחד נגיד היה בתאונה והוא רצח בטעות, כאילו הוא הרג את הבן אדם הוא לא בטעות, ויכול להיות שאחד היה במכוון. מצוין. זאת אומרת, בדבר הזה אני צריך לדעת את הרקע של מה היה. בוא נגיד שניהם עשו את אותה פעולה באותו מעשה. עדיין, האם שניהם בדיוק בהכרח אותו דבר, אותו דין? גם לא. גם לא. למה גם לא? יכול להיות אחד שיהיה נער, שכל החיים עד לפניו הוא יכול עדיין לחזור בתשובה וזה, ויכול להיות בן אדם כבר מבוגר אוקיי. שבחר את הדרך שלו. מצוין. מה עוד יכול להיות? שהבן אדם השני שנפגע... לא, הבן אדם שעשה את העבירה עצמה. אולי הוא לא בריא בנפשו. מצוין. אני לא יודע אם הוא בריא בנפשו או לא. אני לא יודע מה הרקע גם שממנו הוא מגיע. אולי הוא אדם שבעצמו עבר איזה טראומה, והשני, נגדיר את זה ככה, היום אנחנו הרבה פעמים מתייחסים לזה שאחד הוא במצב סוציו-אקונומי גבוה והשני במצב סוציו-אקונומי נמוך, אז אדם שיש לו מצב סוציו-אקונומי נמוך, זאת אומרת שמגיע בעיתים קשים או משכונת פשע וכדומה שהוא עשה, אנחנו באים לקראתו כי אנחנו רוצים, היום זה נקרא לשקם אותו, לעזור לו וכדומה. אפשר אפליה מתקנת, לא משנה כל אבל כאילו, זאת אומרת, אנחנו מנסים לעשות איזו הבחנה ולהבין שיש דברים שהם קודמים למעשה שנעשה עכשיו מולנו, נכון? אתם מבינות למה אני מתכוון? כן, כן. זאת אומרת, זה שעכשיו אני נמצא פה, קדם לזה כמה מעשים קודמים. ישבתי, לצורך העניין, והכנתי שיעור, נסעתי והגעתי עד לפה. כל הדברים האלה, בסופו של דבר מה שאנחנו רואים זה בעצם את המצב הקיים כרגע כאן, ולא רואים את כל מה שמאחורה. אבל כל מה שמאחורה הוא קריטי, הוא מהותי למה שקורה עכשיו מולנו. אז איך בית דין מברר את זה? בית דין של תורה? שנייה, בית דין של תורה הוא באמת לא יכול להגיע, זאת אומרת אפילו בית דין של תורה, לא יכול להגיע להיות הקדוש ברוך הוא. לכן היחיד בכל העולם שיכול לדון דין אמת לאמיתו, זה רק ואך ורק הקדוש ברוך הוא. כי רק הוא יודע יצר, כליות ולב. רק הוא יודע באמת גם מה אני חושב. כמו שאמרנו, אולי הוא לא רצה בכלל להרוג אותו. אני לא יודע את זה. אני יכול לנסות
לעשות תחשיבים, להגיד אולי ככה ואולי ככה, אבל מי באמת יודע את האמת לאמיתה? רק הקדוש ברוך הוא. מי היחיד שיכול באמת לדעת מה המעשים שגרמו, ואולי היה איזה רקע, ואולי היה איזה משהו, ואולי הוא לא היה בריא בנפשו, ואולי היה איזה בשיגעון, ולא יודע, אלף ואחד דברים? רק הקדוש ברוך הוא. ורק הקדוש ברוך הוא באמת יכול לדין דין אמת לאמיתה. לכן זה נקרא דין אמת לאמיתה, לא דין אמת, אלא דין אמת לאמיתה. כי באמת לבוא ולהגיע לשורש האמיתי של כל אדם, יכול להיות שיש בני אדם שסקף הכאב שלו, הוא לא מפריע לו. לעומת זאת אחד אחר, צורח מכאבים. האם שעכשיו אני אבוא ואני אדון את שניהם, שניהם עשו את אותה עבירה, לשניהם מגיע מלכות. אחד שניתן לו מכה אחת, והשני שניתן לו מכה אחת, זה באמת אותה מכה? לא. הכוח שאני אפעיל על אותה מכה, תהיה אותה מכה. האם הסבל שכל אחד יקבל זה אותו סבל? לא. זאת אומרת שגם מצד הבן אדם אני צריך לדעת כמה הוא יכול לסבול. בסדר? כאילו, מה הסבל שכל מכה גרמה לו? אם אני צריך עכשיו להגיע, לתת לך כאב של 5 כציון, בסדר? אז זה לא אותו דבר. לך אני צריך, למשה אני צריך לתת 2 מכות כדי להגיע לסף כאב של 5, ולראובן אני צריך לתת 6 מכות, כי הוא בן אדם בריון, ג'אבר, והמכות הראשונות אפילו לא מדגדגות לו. אז זה הדבר שבעצם אנחנו כבני אדם לא יכולים. בית דין, שהוא דן, וזה, אני חוזר לשאלה שאת שאלת, הוא מתייחס למה שהקדוש ברוך הוא נתן. זאת אומרת, התורה נותנת כלים, ואומרת על כל מעשה מה העונש שאנחנו צריכים לתת לכל בן אדם. אבל זה עדיין יהיה בגדר של מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, וככה אנחנו דנים, לפי הכלים המשפטיים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בעולם לדון. אבל בעומק חשוב שאנחנו נדע שיש בעצם דבר שהוא מעל, וזה הדין אמת לאמיתה. וככה בשמיים בעצם דנים אותנו. כי כשאדם יגיע לשמיים, ידון כל אדם ואדם כפרט. מה החיים שלך, איפה אתה היית, מה אתה עשית, למה אתה עשית, איך אתה עשית. בסדר? עד כדי כך שהגמרא באה ומדברת על זה, שאדם עשיר ואדם עני, כל אחד יכול לטעון טענות אחרות. בסדר? אדם עני יבוא ויטען לקדוש ברוך הוא, לא נתת לי כסף, אז לא אכלתי לקיים מצוות, הייתי עסוק להרוויח כסף ולא אכלתי ללמוד תורה. בגלל זה לא למדתי תורה. והעשיר יבוא ויגיד הפוך. זה תורה, אז מה הקדוש ברוך הוא יענה להם? גם הגמרא אומרת. אבל הרעיון הוא שאנחנו צריכים להבין שכל אחד יש לו את המקום שממנו הוא מגיע, ולפיו דנים אותו. בסדר? ועכשיו אנחנו חוזרים למצרים. השאלה שאנחנו לא נתעסק בה, הידועה, היא למה בכלל מענישים את המצרים? הרי אם היה גזירה, שראינו אותה כבר אתמול, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, נכון? זה היה גזירה, מה אתה רוצה מאיתנו? אתה גזרת. נכון? אתם מכירות את השאלה הזאת? אחרות שלא עונות אז לא מכירות? יש שאלה מפורסמת, בסדר? ראינו אתמול בגזירת ברית בין הבתרים, נכון? שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, דיברנו על זה אתמול, אם זה היה הבטחה, אם זה היה גזירה, אם זה היה עונש, אבל הקדוש ברוך הוא בא ואומר לאברהם, תדע לך, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, 400 שנה, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. נכון? אז מה אנחנו רוצים מהמצרים? הם אשמים? הקדוש ברוך הוא אמר את זה בברית בין הבתרים. הפוך, אולי מה שמגיע להם זה שכר. נכון? הם קיימו את הגזירה של הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה ממנו? בסדר? מה המשך הפסוק של אתמול? וגם את הגוי, אשר יעבוד הוא דן אנוכי. זה נכון שאתם קיימתם את המצווה ואת החלק הראשון של הפסוק, אבל יש גם חלק שני הפסוק. אז אם אתם ססתם לקיים את המצווה הראשונית, תסוסו גם לקיים את המצווה השנייה, את המשך הפסוק. אבל כשהקדוש ברוך הוא נותן את המכות של המצרים, אז אנחנו בעצם מבינים שלא יכול להיות שהשם ייתן סתם מכות. כי אם אנחנו מדברים על מידה כנגד מידה, ואנחנו מדברים שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה,
זה בעצם ממש דין אמת לאמיתה. כמו שדיברנו מקודם על טביעת המצרים בים סוף, כי זה היה כנגד גזירת כל הבן היאורה תשליכו. אז בעצם אנחנו צריכים להבין שגם מכות מצרים, דם, צפרדע, קינים, כל 10 המכות, בשורש שלהם הם באו כנגד משהו שהמצרים עצמם חטאו כנגד בני ישראל. בסדר? המדרש תנחומה בדבר הזה הוא הבסיס אולי לכל שאר הפרשנים, לכן הבאתי אותו, שבעצם ממש מבאר אחד לאחד איך כל מכה היא נעשית כנגד המכה השנייה. אומר המדרש, ויאמר השם אל משה, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעה, הנה יוצא המימה. למה הוא היה יוצא למים? מה זה הנה יוצא המים? מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, תראה, הוא הולך עכשיו למים. לפי שהיה אותו רשע משתבח. מי זה אותו רשע? פרעה. בסדר? פרעה הרשע היה הולך ואומר לכל האנשים שהוא עצמו אלוהים. ההוכחה, אומר פרעה, תקשיב, אני לא הולך לשירותים, בחיים. למה? כי הוא היה הולך לשירותים באמצע הלילה, כשאף אחד לא רואה ואף אחד לא יודע ואף אחד לא שומע. לכך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עמוד בהשכמה בשעה שהוא צריך, כשהוא הולך לשירותים, בפעם המסכנה ביום שהוא הולך לשירותים, תעמוד שם ותפגוש אותו, ואז בעצם מה אתה תופס אותו בכלכלתו, כאילו תופס אותו, אתה שקרן, הנה אתה כן הולך לשירותים, ואז תגיד לו, השם אמר שהוא שולח את כל המגפות. בסדר? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מודיע לו שמה, קודם כל לגבי השם, אתה מתהדר שאתה השם, במקום שם שבו אתה מתהדר, שאתה בעצם מתגלה שאתה לא אלוהים, שאתה סתם בשר ודם, ואתה מרמה את כולם, שם אני אתפוס אותך בכלכלתך, ואני אגיד לך שהאלוהים האמיתי, שהקדוש ברוך הוא, ישלח לך עכשיו מגפות. אומר המדרש, דם, למה הביא עליו דם? לפי שלא היו מניחים בנות ישראל לטבול מטומאתם. זאת אומרת, המצרים ידעו שיש כזה דבר שנקרא נידה, מצוות נידה. ועם ישראל, עם האישה נידה, לא יכולים להיות ביחד, ולכן, מה היו המצרים? לא נתנו לבנות לטבול, כדי שלא היו פרים ורבים. אז בעצם היו נשארות אסורות. ומפני מה לקו המים והאפר על ידי אהרון? זאת אומרת, למה לא משה נתן את המכה הזאת? שכך כתיב, אמור אל אהרון כך מתך, אמר רבי תנחום, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, המים ששמרוך בשעה שהושלכת ליאור, והאפר שהגן עליך כשהרגת את המצרי, אינו דין שילקו על ידך. ושימו לב, בעצם התורה פה לימדה אותנו. דבר ראשון, למה נתנו דם? בסדר. הכרת הטוב. אבל הכרת הטוב. הכרת הטוב לא לבשר ודם אפילו. למה? למים ולאפר. שמה, יש להם זכות בכלל, בחירה? מישהו שואל עכשיו כאשר משה וילך את המצרי ויטמנהו בחול. מה, הוא שאל את האפר, ביקש רשות מהאפר, האפר יכול להתנגד? זה לא משנה. אם אנחנו לא נדע להכיר תודה לחפצים, לאנשים, אמון בסופו של דבר הוא בנו. ההכרת הטוב היא צריכה להיות על כל דבר ודבר שקורה לנו. על כל מה שנותנים לנו צריך להיות הכרת הטוב. גם כאשר אדם, שאני עכשיו, לצורך העניין, עולים באוטובוס, והנהג מקבל משכורת גאה, אף על פי כן יש לי הכרת הטוב לבן אדם הזה. הוא עשה איתי חסד. אני קונה במכולת, אני אומר תודה. החסד הוא על כל דבר. הוא לא בהכרח, הוא עשה לי טובה בחינם. לא, זה לא נכון. ההכרת הטוב היא במהות שלנו, שאנחנו מחנכים את עצמנו. כשאני מכיר תודה, זה לא שעשיתי טובה לבן אדם הזה.
אני עושה טובה לנשמה שלי, אני עושה טובה לעצמי, אני מחנך את עצמי. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אתה קיבלת מהם משהו, הם עזרו לך, אתה לא נותן להם מכה. בסדר? צפרדע, למה הביא עליהם? מפני שהיו משתעבדים בישראל ואומרים להם, הביאו לנו שקצים ורמסים. אנחנו תחפשו בחולות, תוך כדי שאתם עושים זה, תביאו לנו, אנחנו רוצים לאכול אותם. אנחנו רוצים... על זה אתם רוצים שקצים ורמסים? נביא לכם צפרדע שהיא מוגדרת כשקץ. לפיכך, ואתה על הצפרדע. בשעה שהיו מוזגים את הכוס, מתמלא מן הצפרדעים, שנאמר, ויעלו ובאו בביתך ובמשערותיך. זה העיסה. ומתי משארת מצויה אצל התנור? בשעה שהתנור חם. כל כך למה? מלמדים אותנו הצפרדעים לעשות רצון בוראם. זאת אומרת, אומר המדרש, תשים לב על הצפרדעים, עד כמה הם מסרו את הנפש, נכנסו לתוך מקומות, לתוך תנורים חמים. לא, זה לא שינה. היה ציווי של הקדוש ברוך הוא, הצפרדעים עושים אותו בשמחה. מה זה בא ללמד כלפינו? איך אנחנו צריכים להתנהג, אם הם ככה. בדיוק. מכות מצרים, אומר המדרש, הם באו לחנך גם אותנו וגם את המצרים. הנישה למצרים, על מה שהם עשו, של מידה כנגד מידה, ומאידך גיסא גם אותנו, זה מחנך ומלמד אותנו איך אנחנו צריכים לעבוד את השם. בסדר? קינים. למה? למה היה מצרים? ששמו את ישראל מכבדי חוצות ושווקים. לטאטא את האפר. לפיכך נהפך אפרם לקינים. והיו חופרים אמה על אמה, ולא היה שם אפר. שנאמר כל אפר הארץ היה קינים. חיפשו, כל מה שאתם רציתם. אתם רציתם שהעם ישראל, הרי הקינים נמצאים בתוך האפר, כן? אם אתה עכשיו כל הזמן צריך להיות רק עם אפר, אתה מתמלא בקינים, או הומלסים, או דברים שכאלה. לכן, שמתם את עם ישראל שיהיה כזה, אז אתם עכשיו תקבלו. עד כדי כך שאין לכם אפילו אפר כבר. חיפשו אפר, אין אפר, הכל קינים. ויעשו כן החרטומים בלהטיהם, אמר רבי יוחנן, בלהטיהם מעשה שרירים, בלהטיהם מעשה כשפים. לפי שאין השד יכול לעשות פחות מכשעורה. ללמד אותך, אל תחשבו שזה איזה מעשה כשפים, שזה איזה קוסמים, וזה לא יודע מה. לא. רק ואך ורק הקדוש ברוך הוא אשר יכול לשלוט על כזה דבר קטן. בסדר? הרוב. שהיום מצרים אומרים לישראל, צאו, הביאו לנו דובים ואריות. ממש הם מתעללים בהם. פעם זה להביא שקצים ורמסים, פעם זה להביא קינים. עכשיו גם יכול להיות שזה היה מחולקים. יש כאלה שזה מה שהם ביקשו מחלק מעם ישראל, וחלק ביקשו את הדבר הזה מעם ישראל. מאיפה מביאים דובים ואריות? מה זה להביא דוב מהאריות ואתה מביא אותו מהגן חיות? לא, לכו תצודו. אבל זה מסוכן לצוד. יכולים להרוג אותנו, זה לא מסודר כמו היום. לא מעניין אותם. אומר המדרש, למה הם ביקשו את הדובים והאריות? כדי להיות מצירים להם. אפילו לא היה להם סיבה מהותית, אלא נטו, כדי שיהרגו אותם. לפיכך, הביא הקדוש ברוך הוא עליהם חיות מעורבבות. אתם רוצים דובים ואריות? אין בעיה, הקדוש ברוך הוא הביא לכם כמה שאתם רוצים. עד שאתם תצעקו דעת, תיקח אותם. שנאמר, ויבוא הרוב כבד. דברי רבי יהודה. רבי יהודה מסביר שמדובר כאן על חיות מסוכנות. רבי נחמיה אומר, מה זה הרוב? מיני צרעים ויתושים. ונראים דבריו של רבי יהודה. דבר, אני קופץ לדבר. למה? מפני ששמו את ישראל
רואה בקר ורואה צאן ורואה גמלים בערים, בקעות ובמדברות. למה? מה הסיבה? למה שלחו אותם לערים? כדי שלא יפרו וירבו. שוב פעם, שהם לא יוכלו להיות בבית, שלא יהיו עם האישה שלהם. לא, הם לא רואים בית, הם במדבר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם מחפשים, רואים שיראו לכם את זה, אין בעיה, אני אביא לכם רועה יפה. אני אהיה הרועה שלהם, אומר הקדוש ברוך הוא, שנאמר, הנה יד השם הויה במקנך. אני אהיה הרועה שלהם, אני אקח לכם את כל הצאן והבקר אליי, בסדר? אתם לא צריכים צאן ובקר, אתם גם ככה שולחים אותם למדבר, אז אני אקח אותם אליי. וישלח פרעה, והנה לא מת ממקנה ישראל אחד. אומר המדרש, אפילו בהמה, חציה של מצרי וחציה של ישראל, לא מתה. אם היה כאלה מצרים שהחזיקו רכוש משותף יחד עם ישראל, בהמות שלו לא מתו. מלכתחילה זה היה עבדים מלכתחילה זה לא היה עבדים. וככל הנראה גם אצל המצרים לא כולם העבידו את ישראל כנראה. אנחנו רואים שיש כזה מציאות שהיה גם יחסים בין ישראל למצרי. זאת אומרת, נכון שהיה את גזירת השעבוד, ונכון אבל יש גם, אנחנו רואים גם דברים בתוך התורה עצמה, שמדברים איתנו על זה שהנה שאלה אישה מגרת שכנתה. רגע, אם שונאים אותי, איך יש לי שכנה שאני בכלל מדברת איתה? נכון? זאת אומרת, יש כאן איזה, היו קונים מים מישראל כדי שיהיה להם, זאת אומרת, היה כאן איזה קשרים. אז גם פה, מי שהיה לו שותפות כלשהי עם ישראל, לא מת לו הצאן. שכין, מפני ששמו את ישראל לחום להם חמין ולצלם להם צונן. זאת אומרת, המצרים העבידו את ישראל שהם יחמרו להם את המים, יקררו להם את המים. לפיכך לקחו בשכין שלא יוכלו ליגע בגופן. אתם צריכים שעם ישראל הם יהיו מחמם המים שלכם, אלה שרוחצים אתכם, אין בעיה. אז לא, יהיה לכם שכין, ואתם לא יכולים להתקלח. אז לא צריך שעם ישראל יקלח אתכם. בסדר? זאת אומרת, מה הסיבה שמה זה? זה מה שצריך, אין בעיה, אז אין את הדבר הזה, ואז עם ישראל יהיה בחופש. אמר רבי יהושע בן לוי, נס גדול נעשה בשכין. שאם אדם זורק חץ כלפי מעלה, אינו מהלך מהמה. זאת אומרת, אם אני עכשיו אזרוק ככוון חץ לשמיים, מה יקרה לחץ הזה? ייפול עליי. ייפול עליי בחזרה. גם אם אני אכוון אותו לשם, הוא בסופו של דבר הוא נוחת. מה משה עשה? לקח משה, זרק פיח כבשן, מלוך אופנף, לקח ככה עם שתי ידיים, פיח, זרק לשמיים, מה קרה לזה? זה לא נחת עליו. מה קרה לזה? נחת על הגויים, על ה... לא, אז איך זה כתוב? תסתכלו. השכין כולו עלה ערפל על כל מצרים. בסדר? וזרקו משה השמיימה עד כיסא הכבוד. לא, אז לא כתוב כאן את הפסוק, אבל הפסוק מדבר על זה שמשה זורק לשמיים, ואז היה עלתה על כל ארץ מצרים. יש בעמוד הבא בפסקה משלה, בסופו. מפזרו על כל ארץ מצרים. ופזרו על כל ארץ מצרים, שהייתה 400 פרסה, זאת אומרת, כאילו, הכבשן עלה והתפשט על כל ארץ מצרים. ועוד נס גדול היה בשכין שהחזיקה מלוא ידיו של משה, מלוא ידיו שלו ושל אהרון. ברד. מפני ששמו את ישראל נוטי גינות ופרדסים, אילנות וכרמים, לפיכך היווה עליהם ברד, ושבר אילנותיהם, שנאמר ויהי ברד. זאת אומרת, מה שאתם תעבידו את עם ישראל, אז זה לא יהיה קיים לכם יותר. כי אם זה הדבר שגורם לעם ישראל לעבוד, אז הוא לא יהיה קיים. וזה אחד אחרי השני.
בסדר? אנחנו רואים את זה? אם דיברנו, אתם רוצים שיש קצים ורמסים, אז הקדוש ברוך הוא מביא לכם אותם, אתם לא צריכים את עם ישראל. אתם רוצים קינים, סליחה, קינים זה היה כנגד האפר. הרוב, אמרתם להביא לכם הרוב, הנה הקדוש ברוך הוא מביא לכם הרוב. דבר, זה רועה צאן. זה רועה צאן, אתם צריכים שעם ישראל יראה את הצאן הזו, אז לא יהיה לכם צאן, אני אהיה הרועה שלכם. שכי, צריך להתקלח, אז אתם לא תתקלחו. ברד, צריך שעם ישראל יהיה הגננים שלכם, אז לא יהיה לכם עצים. ורבי נחם אחד אמר, כפרתא דרמונא דחרצונתא מתחמיה מלגה, ואחד אמר, כידנא ששיתא דמיא ומישחא מתערבא כחדא ונורא דליק מגביון. זאת אומרת שכל אחד מהם, המחלוקת בין רבי יהודה לרבי נחמיה, זה כיצד הברד והאש, מה היה מתלקח במה. האם הברד העיקר והאש מבחוץ או הפוך. למשל, למה הדבר דומה? לשני לגיונות קשים ששונאים זה את זה. לימים הגיע זמן מלחמתו של המלך. מה עשה המלך? עשה שלום ביניהם ועשו שליחות המלך. כך, האש והברד צהובין זה לזה. מה הכוונה צהובין זה לזה? אש והברד צהובין זה לזה. מה הכוונה? כמשהו אחד? אש וברד יכולים להיות משהו אחד? לא. נראים משהו צהוב אחד. לא. צהובין זה לזה, כאן הכוונה היא רבים אחד עם השני. אוקיי? הם לא יכולים להיות אחד. כיוון שהגיע הזמן מלחמה של מצרים, אז עשה הקדוש ברוך הוא שלום ביניהם והכו במצרים. ולכן הם היו ממש כאחד. כל המחלוקת בין רבי יהודה לרבי נחמיה זה איך הם היו כאחד. האם זה דבר אחד מסביב דבר שני, או שהם היו שתיים ואחד באמצע. הרעיון הוא שבסופו של דבר האש והברד מגיעים כאחד. והיא ברד ואש מתלקחת בתוך הברד. היה יושב מצרי, נכווה בברד. עומד, נכווה באש. כמשפט הרשעים בגיהנום, שנאמר יהרג בברד גפנם ושכמותם בחנמל. רבי יהודה בר שלום אומר, מהו ושכמותם בחנמל? מה פירוש המשפט הזה? לא יודע. ורבי פנחס אומר, יורד בפלחים וקוצץ את האילנות. זאת אומרת, המציאות של משהו שהברד יעשה. הרבה למה? מפני ששמו את ישראל זורי חיטין ושעורים. לפיכך, הרבה עליהם הרבה, יאכלו כל מה שזורו להם ישראל. אמר רבי יוחנן, כיוון שבא הרבה, שמחו המצרים ואמרו, מצוין, אפשר לאכול אותם. נקבץ ונשלוק מהם, נמלא מהם חבית. זאת אומרת, מה היה הסיבה שמגיעה הרבה? כי הם שמו את ישראל בתור הזורים שלהם. נכון, שבעצם כבר ראינו שיש כזה דבר, נכון? מקודם היה על העצים, נכון? זוכרות? העצים, מה אמרנו שנתנו? איזה מכה? ברד. ברד, נכון? אבל עכשיו אנחנו כבר לא על העצים, אלא גם על הצמחייה היותר נמוכה, בסדר? אז עכשיו מגיע הרבה שאוכל את השעורה. מצרים חשבו, טוב, לפחות זה מכה, אבל היה לנו מה לאכול, נשתמש בנהנה ממנה. אמר הקדוש ברוך הוא, רשעים, במכה שהבאתי עליכם אתם הייתם שמחים? אתם חושבים לשמוח מהמכה שהבאתי לכם? כל המטרה בעונש שאתה תצטער, לא שאתה תשמח. מיד ויהפוך השם רוח ים חזק מאוד ויסע איתה הרבה, לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים. אפילו מה שבגדרות, בחביות, לא משנה. אני הייתי מוסיף בצלחות, לא. פתאום, ואתה בטוח שהדבר הזה מת ואתה הולך לאכול ממנו, פרחו והלכו להם. אין. הקדוש ברוך הוא לוקח אותם וזה כבר לא קיים. חושך. למה? למה מגיע החושך? התברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שאין לפניו משוא פנים, והוא חוקר
לב ובוחן כליות. לפי שהיו בישראל פושעים, שהיה להם פתרונים מן המצרים. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר כאן המדרש, תדע לך, היו כאלה ישראל רשעים, שהיו חברים של המצרים, אבל לרוע. זאת אומרת, שהם פטרו אותם מכל העונשים, מכל הדברים שעם ישראל עשה. והיה להם שם כבוד ואושר, ולא היו רוצים לצאת ממצרים. בכלל, מה אתה רוצה? אני לא סובל פה, לא מעבידים אותי פה בפרך, שום דבר, אני חי פה כמו מלך, טוב לי פה. לא, תעזור אותי, אני לא רוצה להיות יהודי. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני אביא עליהם מכה פרסיה וימותו, יאמרו המצרים, כשם שעבר עלינו, כך עבר עליהם. עכשיו אני אשאל, מצד האמת, מה היה צריך לעשות? להרוג אותם. בפרסיה או לא בפרסיה? בפרסיה. בפרסיה. זאת אומרת, מצד החינוך האמיתי, העונש היה צריך להיות בפרסיה. כלפי מי? אם הייתי עכשיו נותן עונש בפרסיה לאותם ישראל רשעים, מה זה היה גורם? כאילו... את מי הייתי מחנך בזה? את היהודים. את היהודים. הייתי מחנך את היהודים שהייתי גורם להם, תדעו, אם אתה חוטא, אתה מקבל עונש. נכון? וזה השיקול. אבל, למדת אותנו התורה, יש עוד שיקולים. אתה לא לוקח שיקול אחד, שם אותו בפרונט, ורק איתו אתה מתעסק. לא. אתה צריך לעשות שיקול הדעת. יתרונות, חסרונות. מה טוב לי ומה מפסיד. אומרת התורה, אומר המדרש, אם אני עכשיו יבוא ויקה את היהודים הרשעים האלה לעיני כל, יקרה משהו נוסף, דבר אחר. יאמרו המצרים, כשם שעבר עלינו, כך עבר עליהם. בסדר, אז הוא העניש אותנו, עכשיו הוא מעניש אותם, כן, כל אחד, זה לא איזה משהו... אמר, אני אפסיד כאן את מה שאני מחנך את המצרים, אני בתהליך חינוך למצרים, אני עסוק בזה. אז אני צריך או להעלים עין מאותם ישראל רשעים, או לעשות משהו אחר, אבל לא יכול להיווצר מצב שאנחנו נפסיד את מה שאני רוצה. בסדר? ולכן אני צריך לעשות שינוי לפעמים במעשים שלי, כדי לא להפסיד את המטרה העיקרית שעליה אני רוצה לחנך. בסדר? זה חשוב מאוד לנו כמחנכים, ובעזרת השם כהורים, לדעת לפעמים לעשות את השיקולים. ולפעמים בדינמיקה של כיתה, כן? אני עכשיו בתהליך כיתתי, ופתאום עולה לי איזו בעיה מן השטח, שאני צריך להתייחס אליה, ואני יודע שעם הילד הספציפי הזה, אני בכלל עובר תהליך חינוכי אישי אחר. ואני יודע שאם אני אתייחס כרגע לדבר הזה מול כולם, אני אפגע בכל התהליך החינוכי שאני בונה. ומצד שני, זה יכול להיות גם הפוך. שאני בונה אומנם תהליך חינוכי אישי עם הילד הזה, ומצד שני, אם אני לא יגיב, אני ארוס לכל הכיתה כולה. בסדר? וזה שיקולים שאני צריך לקחת אותם איתי בחשבון. לפיכך הביא על המצרים את החושך 3 ימים, ולא ראו איש תישא את אחיו, ולכל בני ישראל היה אור במשמותם, וכתיב וימש חושך. זאת אומרת, היה פה 3 שלבים, כן? 3 סוגי חטאים. יש את אלה שלא ראו איש את אחיו, ויש וימש חושך, שזה מדרגה שכאילו אני אפילו כבר הייתי יכול להגיע לידי מצב שאני יכול למשש את החושך בעצמי. משהו שאנחנו אפילו לא נראה לי יכולים לתפוס, מה הכוונה של המשפט. המכות האלה חולקו. 3 היו על ידי אהרון, 3 היו על ידי משה, 3 היו על ידי הקדוש ברוך הוא, ו1 העשירית על ידי כולם. דם צפרדע קינים, הם היו בארץ, הם באו על ידי אהרון. ברד הרבה חושך
שהם היו באוויר, על ידי משה. שיקח שאלת משה בשמיים ובארץ. הרוב, דבר, מכת בכורות, 3 פעולות שהקדוש ברוך הוא עשה, בלי שמשה ייצור איזו פעולה כלשהי קודם, על ידי הקדוש ברוך הוא. ושכין נעשה על ידי כולם, כי גם משה וגם אהרון זרקו לשמיים, ואז הקדוש ברוך הוא הביא את המכה. ובשלושת ימי האפלה נותן הקדוש ברוך הוא לכהן העם בעיני מצרים וישאלו, כיוון שהמצרים היו לוקחים ומתעמרים בכסף של עם ישראל. המכה האחרונה שלא כתבנו, מכת בכורות, זה אנחנו רואים בהגדה, מי שזוכרת את ההגדה, מה אנחנו רואים במכת בכורות? בני בכורי ישראל. בסדר? עם ישראל נקרא על ידי הקדוש ברוך הוא בני בכורי. אם אתה משעבד ומשתעבד בבן הבכור שלי, אז אני אשתעבד בבן הבכור שלך. בסדר? המהר"ל על זה לוקח את האמירה הזאת של הקטע הסוף של המדרש ומבין שיש כאן איזה סדר מסוים, ומה שאנחנו אומרים בהגדה, רבי יהודה היה נותן בהם סימנים. וצח, עדש, בא אחאב. מה הוא עשה כאן? מה רבי יהודה חידש לנו? הוא חילק את זה לשלושת החלקים. שמים? שמים מה שאהרון עשה, מה שמשה ומשהו. לא, אז זה לא לפי הסדר, כי אנחנו רואים שזה טיפה אחר. אבל כאילו, כל מה שעשית זה בעצם לתת לי לחלק אותם לראשי תיבות. אומר המהר"ל, זה משהו כל כך חשוב להגיד לי? אומר המהר"ל, לא. הרבה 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 יותר עמוק מזה. אומר, יש כאן סדר בתוך כל הבריאה. קודם כל צריך לדעת, 2 מכות היו עם התראה, דהיינו, שמשה בא ואומר למצרים, תדעו לכם, זה הולך לקרות. ואז, במכה השלישית, הם מגיעה בהפתעה. בסדר? זה דבר ראשון. דבר שני, מה מחנכים את המצרים בכל מכה? אומר המהר"ל בגבורות השם. ובוודאי כאשר ראה רבי יהודה באלו מכות דבר מסודר, נתן לסדר שלהם סדר ראוי. זאת אומרת, רבי יהודה מבין, רגע, יש כאן איזה סדר מסוים, מיוחד, אז הוא רוצה להסביר לנו אותו. וזה שרק היה מכת אדם בהתראה, מכת צפרדע בהתראה, מכת כינין בלי התראה. ואחר כך שוב פעם אותו דבר, מכת הרוב בהתראה, מכת דבר בהתראה, מכת שכין בלא התראה. ועוד פעם, מכת ברד בהתראה, מכת הרבה בהתראה, ו2 מכות בלי התראה, חושך ומכת בכורות. ולסדר, סליחה, במכה האחרונה שהיא מכת בכורות, גם כן נתן בהתראה. לסדר הזה נתן סימן. אומר, אני מבין שיש כאן חלוקה של 3 דברים. 2 התראה, 1 בלי התראה, 2 התראה, 1 בלי התראה, 2 התראה, 1 בלי התראה, מה שנקרא דגם, בסדר? כאילו, חוזר על עצמו. אז הוא רוצה להבין רבי יהודה, מה היה כאן? מה הקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו? למה 2 מכות התראה, מכה 1 בלי התראה? עכשיו אם תגיד, נמאס לי לתת התראות, אין שום בעיה. מתי נמאס לך? אחרי מכת צפרדע, כי כינים לא נתת התראה, אז כל שאר המכות אל תיתן התראה, נכון? אולי כדי שהם לא ידעו לצפות לזה. אבל נתת התראה. אין בעיה, אז לא מצפות. היה להם את השפים שלהם, אז היה בגלל זה שהם לא יגידו שזה... מה 2 מכות התראה? 2 מכות. דם צפרדע, התראה, מכה שלישית בלי התראה. בסדר? ואז מכה רביעית חמישית עם התראה,
מכה שישית, בלי התראה. מכה שביעית שמינית, עוד פעם עם התראה, שמשה רבנו בא ואומר לפרעה, שלח עמי, אם לא תשלח, אני מביא לך את המכה הזאת והזאת. זאת אומרת, בסדר, אתם מבינות את השאלה? כן. אז אומר המהר"ל, תסתכל בכתובים, תסתכל טוב טוב, תראה שיש כאן גם הבדלים, איפה משה כל פעם נפגש עם פרעה. במכה הראשונה ראינו, איפה הוא נפגש איתו? איפה המכה הראשונה? ביאור. ביאור, כן? שהוא יוצא למים ואומר שהוא בכלל לא אלוהים. מכה השנייה, כתוב בוא אל פרעה. אז בכלל לא רשום שהוא הגיע אליו לבית. במכה השנייה אפשר לו לעבור אליו. מכה השלישית לא היה שום דבר, כי הוא בעצם זה היה בלי התראה. מכה של הרוב דבר שכין, כתוב ויאמר השם משה השכם אליו בבוקר. שזה מזכיר את מה? את המכה הראשונה. את המכה הראשונה, ביאור. בצפרדעים נאמר, בדבר נאמר בוא אל פרעה. שזה כמו מכת צפרדעים, לבית שלו. מכת שכין עוד פעם אותו דבר. אומר, אני קופץ למה שמודגש לכם. דע, כי כאשר רצה הקדוש ברוך הוא להביא המכות על המצרים, בקטנה התחיל ובגדולה קילה. זאת אומרת, זה לא סתם סדר, המכות עצמן הן אחת יותר חמורה מהשנייה. בלבל כזה, שדם זה המכה הכי קלה לתת. למה הכי קל? בן אדם לא יכול לחיות בלי מים, במיוחד שזה עוד הדבר הכי חזק אצלנו. נכון, באף על פי כן, זה מכה שאני לא הרגתי אותך, לא פגעתי בך עצמך, כן? שכין זה בך ממש, כן? זה בגוף שלך, וכן על זה הדרך. כמו אם את רוצה ללכת על מכת בכורות, כאילו כבר יש כאן מיטה ממש. חושך זה שוב, בעצם את לא יכולה לזוז מהמקום, מי מדבר על לשתות, את לא יכולה, בסדר? אז יש כאן איזה משהו שהוא בא ונבנה אחד על גבי השני, אבל זה לא רק נבנה מחמת החומרה של הסבל, אלא זה גם במהות. שכבר אמרתי לך, הוא אומר את זה בכמה פרקים קודם, כי התחלת המכות הם למטה במדרגה. שאלו התחיל באחרונה, היה שולחן מיד. אם המכה הראשונה הייתה מכת בכורות, פרעה היה צאו מפה עכשיו, רק אל תהרוג אותי. ואחר כך התחילה המכה שהיא למטה במדרגה. משהו שפרעה, בסדר, הסתדרתי. והנה המציאות, וזו הנקודה השנייה, בסדר? הארץ והמים וכל התחתונים, זהו מציאות אחד. השלוש מכות הראשונות שהמצרים מקבלים, כולם נוגעים למציאות של השמיים והארץ, של הארץ והמים, לא יותר מזה. עד חלל העולם, שהוא ממוצע בין הארץ והשמיים, זהו מציאות שני. זאת אומרת, כל האוויר שבאמצע כל האטמוספירה, זה דבר שני. זה היה המכות של משה רבנו. והשמיים אשר הם למעלה מחלל העולם, זה מציאות שלישי, שזה כבר מי עשה? המכות שבעצם נעשו על ידי הקדוש ברוך הוא. והאדם, שזה בעצם המכה העשירית, בסדר? הוא בחלל, שם משכנו ושם ישיבתו. בעצם הוא כאילו משהו מורכב מעפר, נכון? והוא מורכב מרוח, והוא מתהלך בחלל. והנה, שלוש המכות הראשונות, דם צפרדע קינים הם בתחתונים. שזה שנהפך היאור לדם והיאור היה משריץ והארץ קינים, זה בארץ רק. מכת הרוב דבר שכין לא הייתה בתחתונים. זה כבר היה בדברים שיותר חיים. בחלל העולם, כמו הרוב, איזה מין סוגריים, לא כמו הצפרדים וקינים שהם במים והאפר. בסדר? אבל הרוב הם חיות רעות ודבר בבהמות ושכין לאדם. כל הדברים האלה, איפה הפגיעה שלהם מתקיימת? בחלל העולם הכוונה היא בכל הדברים שמהלכים על הארץ.
בסדר? שקיימים בין האדמה לבין השמיים. אני קופץ על מה ששמתי לכם באותיות הקטנות, כדי שתוכלו לקרוא את זה אחר כך, אבל זה לא קריטי לי. ושלוש האחרונות הן בשמיים, כי הברד מגיע מהשמיים. נכון שבפועל איפה הוא מזיק? לארץ או למה שגודל מהארץ, אבל זה מגיע מהשמיים. והרבה הוא עוף יעופף ברכי השמיים. והחושך שלא ישמש למצרים מאורות השמיים, אין ירח, אין שמש, אין כלום. חושך אף היה שאתה לא יכול לזוז, וימש חושך. הרי הם 3 מכות אחרונות בשמיים. ואחר כך, כשאנחנו מגיעים אחרי שסיימנו 3, מגיעים לדבר האחרון, מכת בכורות היא על הכל. שהרי היא נשמת האדם העליונה, שהנשמה היא, יש לה מעלה יותר מהשמיים. בסדר? זאת אומרת, מכיסא כבוד חוצה לה. וזה בעצם 3 המדרגות. אז נסכם. ראינו את המדרש, שמסביר לנו בעצם בנקודה של כל מכה ומכה, למה היא מגיעה למצרים במעשים שהם עשו. זאת אומרת, למה הקדוש ברוך הוא דן אותם דווקא במכה הזאת? מה הנקודה שהוא בא לחנך אותנו ואותן? כן? בגלל כל פעם שבזה היה הדבר שהם גרמו סבל וצער לישראל, אז אותו הקדוש ברוך הוא לוקח מהם. אחר מכן ראינו את המהר"ל. המהר"ל מחלק לנו בעצם את כלל המכות ל3 חלקים. פעמיים אנחנו רואים את החלוקה. פעם אחת על פי החלוקה שהמדרש הביא לנו בסוף, שזה אהרון, משה, הקדוש ברוך הוא. בסדר? ראינו שהמהר"ל מביא ביור נוסף, גם על גרמי השמיים. זאת אומרת, איפה כל מכה, השורש שלה פוגע. 3 מכות הראשונות הן פוגעות באפר, 3 מכות השניות פוגעות בחלל העולם, דהיינו מהארץ ועד לשמיים, וה3 מכות האחרונות שהן מדברות בעצם על דברים שהם מכלי השמיים ומעלה. המכה העשירית, שהיא בעצם הכי קשה, שהיא מביאה בעצם על הכל, כי האדם מורכב מהכל. בסדר? תודה רבה רבה לכם. הוא מדבר על זה בהמשך, לא הבאתי לכם את זה, מפאת הזה, לא, אני יכול להסביר לך את זה, אבל הוא מדבר על זה בהמשך. אם תרצי בהרחבה אני אביא לך, נצלם לך בשבוע הבא. בגדול, הסיבה היא שבחינוך שהקדוש ברוך הוא רוצה לחנך את המצרים, כאילו, לא מגיע להם עוד התראה. זאת אומרת, כאילו, אחרי 2 התראות, אתם כבר מותרים מספיק על השמיים והארץ. זאת אומרת, לכן הוא גם מחלק את זה לרמות שונות, כי בעצם 3 מכות הראשונות הן באות לדבר על level 1, אבל מי אמר שאתה שולט גם על חלל הארץ, על חלל העולם? למדתי, אתה שולט על כל מה שקורה באדמה. מי אמר שאתה שולט על משהו אחר, יותר גבוה מזה? אחרי 3 מכות, טוב, הבנתי, אתה גם שולט על מה שבשמיים, אבל מי אמר שאתה שולט על מעל זה? בסדר? אז כאילו לכן, המכה השלישית היא בלי התראה, כי כבר הותרית פעמיים, זה כבר מבחינה של חזקה, שכאילו היית צריך כבר לדעת שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא בדבר הזה. אוקיי, תודה רבה. בשמחה.